גם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי מה הסיבה שבגללה בני אדם מרגישים רע. עכשיו, כמובן שיש פה הרבה עומקים בעניין, אבל פעם ניתן נקודת מבט אחת. העניין הוא די פשוט. כדי שבן אדם ירגיש טוב, לשם כך הוא צריך לרצות להרגיש טוב. אם לא תרצה, למה שתרגיש טוב? הדבר הבסיסי ביותר שצריך לקרות כדי שתרגיש טוב, זה שתרצה להרגיש טוב, כי אם לא תרצה להרגיש טוב, אז למה שתרגיש טוב? עכשיו, כל אחד ואחד שואל את עצמו, מה זאת אומרת? הרי כולנו רוצים להרגיש טוב, הרי כולם רוצים להרגיש טוב, אז מה זאת אומרת בן אדם צריך לרצות להרגיש טוב? כי בעצם מה אני בא לומר? אני בא לומר, הסיבה שבגללה בני אדם מרגישים רע, זה בגלל שהם לא רוצים להרגיש טוב. עכשיו, כל אחד שואל, מה זאת אומרת? כל אחד רוצה להרגיש טוב. מה הכוונה בני אדם מרגישים רע כי הם לא רוצים להרגיש טוב? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. האדם מרגיש טוב לפי הרמה שבה הוא רוצה להרגיש טוב. ככל שאתה רוצה להרגיש יותר טוב, ככה אתה מרגיש יותר טוב. ככל שהדבר שחשוב לך יותר בחיים הוא להרגיש טוב, ככה אתה מרגיש יותר טוב. עכשיו, כל אחד אומר, כן, אבל הדבר הכי חשוב לי בחיים זה להרגיש טוב. אז קודם כל, ברמה הפשוטה, זה לא נכון. כל אחד ואחד שיבדוק את עצמו, יראה שהוא עושה הרבה דברים, למרות שהם לא גורם לו להרגיש טוב. עכשיו, אם אתה עושה משהו שלא גורם לך להרגיש טוב, זאת אומרת שאתה לא הכי חשוב לך זה להרגיש טוב. כי אם הכי חשוב לך להרגיש טוב, אז אולי בכלל היית עושה דברים אחרים, היית חי חיים אחרים. אבל יש לך בחיים דברים שיותר חשובים לך מאשר להרגיש טוב. ערכים, כל מיני עניינים שחשובים לך יותר מאשר להרגיש טוב. זאת אומרת שהדבר הכי חשוב לך בחיים הוא לא דווקא להרגיש טוב. אבל אם באמת הדבר הכי חשוב לך בחיים היה להרגיש טוב, היית אומר, אני רוצה להרגיש טוב בכל מחיר, וזה יותר חשוב לי מכל דבר אחר, אז ממילא היית מרגיש טוב באמת. ויש פה עוד רמת עומק, ויש פה עוד איזה בית מסוים שצריך לשים אליו לב. הסיבה שאנשים מרגישים רע זה בגלל שהם מפחדים להודות שהם מרגישים רע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בני אדם בעולם, מי שיתבונן יראה שבני אדם בעולם, כל אחד ואחד יש לו צרות כאלה ואחרות, וגם אלה שאומרים שאין להם שום צרות, וגם כאלה שנראה שהם שמחים, הם מחייכים, אומרים אנחנו אופטימיים וחשיבה חיובית והחיים יפים וכו' וכו'. כל אחד ואחד יודע בתוך תוכו שיש משהו, לפחות דבר אחד קטן, שגורם לו להרגיש רע. עכשיו, איך, מה זאת אומרת? אתה אומר, לא, שום דבר לא גורם לי להרגיש רע, אני בשלמות מוחלטת. אבל זה לא נכון, כי הדרך הפשוטה לדעת אם יש משהו רע בחיים שלך, כן או לא, היא ממש פשוטה. האם יש אפשרות שתרגיש יותר טוב? אם כן, זה אומר שעכשיו יש משהו שגורם לך להרגיש רע. כי אם לא היה שום דבר שגורם לך להרגיש רע, אז איך יכול להיות שאתה יכול להרגיש יותר טוב? כדי שתרגיש יותר טוב, זה אומר שעכשיו צריך להיות פחות טוב. ואם אתה יכול להרגיש יותר טוב, זה אומר בעצם שכרגע אתה מרגיש רע, לפחות בדבר קטן. וככל שאתה יכול להרגיש הרבה יותר טוב, זה אומר שכרגע אתה מרגיש הרבה מאוד רע. ומה שאני בעצם בא לומר, שכל אחד ואחד בעולם יש דברים שבהם הוא מרגיש רע, וגם אלה שמתכחשים, לא, אנחנו מרגישים טוב, מרגישים טוב, כל אחד ואחד יודע, כפי כמה שאתה יכול להרגיש יותר טוב, זה סימן שאתה בעצם מרגיש רע. והסיבה לכך היא משום, הסיבה שאדם מרגיש רע היא משום שהוא מפחד להודות שהוא מרגיש רע. ואני אסביר, כפי שאמרתי בהתחלת השיחה, מי שרוצה להרגיש טוב צריך לרצות להרגיש טוב. עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? הבעיה די פשוטה, יש לאנשים בחיים הרבה בעיות. בני אדם בחיים מרגישים רע. לא רק שבני אדם בחיים מרגישים רע, אלא שכל בני האדם בעולם כל הזמן מרגישים רע. כשאני אומר כל הזמן, הכוונה לכל הזמן, בכל מקום, בכל זמן. בין אם אתה נמצא במקום שבשילוט כתוב גיהנום, ובין אם אתה נמצא במקום שבשילוט כתוב גן עדן, כולם מרגישים רע כל הזמן. למה? כי מה הוכחה? הוכחה פשוטה, כי כולם כל הזמן רוצים להרגיש יותר טוב. אם כולם כל הזמן רוצים להרגיש יותר טוב, זה אומר שכולם כל הזמן מרגישים רע, לפחות בדבר קטן. עכשיו, למה אנשים תמיד מרגישים רע? איפה מתחילה הבעיה? בכך שהם משקרים. במה הם משקרים? הם משקרים בכך שהם לא מוכנים להודות שהם מרגישים רע. זאת אומרת, יש במציאות טוב ורע. עכשיו, אם אתה רוצה להרגיש, כל אחד רוצה להרגיש הכל טוב, אבל כדי שתרגיש הכל טוב, אתה צריך לרצות להרגיש טוב. עכשיו, לרצות להרגיש טוב, פירושו, שתהיה מסוגל להגיד את הדבר הזה והזה אני לא אוהב, מהדבר הזה והזה אני לא מרוצה, הדבר הזה והזה גורם לי להרגיש רע, תהיה מסוגל להגיד, אני לא רוצה את המציאות הזאת, המציאות הזאת רעה עבורי, ואני רוצה לשנות אותה ולהרגיש טוב.
זאת אומרת, אם האדם הוא שקרן, שקרן ומסכן כמובן, כי הוא משקר את עצמו, שקרן פירושו מישהו שלא מרגיש טוב ומשקר ואומר אני מרגיש טוב, זה נקרא שקרן. במקרה זה גם פחדן, כי הוא מפחד, הוא אומר רגע, אבל אם אני לא מרגיש טוב ואין לזה פתרון ואני יודע לאמת שאני לא מרגיש טוב, אז נדפקתי, וכי יש לי פה עכשיו בעיה שאני לא יכול לצאת ממנה. כי אם האדם היה חושב שהוא יכול לצאת מהבעיה, אז הוא אומר כן, אני מרגיש רע ובוא הנה זה הפתרון. אבל ברגע שהוא חושב שאין פתרון, והוא לא, ברגע שהוא חושב שאין פתרון, עכשיו זה לא שמישהו בטוח שאין פתרון, בן אדם רק חושב שאין פתרון. אם היית בטוח, האם אתה בטוח באופן מוחלט שאין פתרון? האם אפילו תיאורטית לא יכול להיות פתרון? לא, אתה לא יכול. מי יכול להתחייב שאין שום אפשרות בעולם שיהיה מאושר בשלמות? וכי בן אדם ניסה את כל האפשרויות, וכי בן אדם יודע את כל המידע האפשרי, וכי בן אדם מכיר את כל המציאות לעומקה שהוא יכול להחליט שאין אפשרות להיות מאושר בשלמות? לא. אלא מה? האדם מאמין, מאמין, יש לו דמיון בראש, דמיון שיגעון, שאומר לו, תקשיב, אתה לא יכול להיות מאושר בשלמות. עכשיו, ברגע שיש לו את השיגעון הזה שהוא לא יכול להיות מאושר בשלמות, הדבר הזה מייאש אותו מלהודות על האמת שהוא לא מאושר בשלמות, כי הוא מפחד, הוא אומר, רגע, אם אני אגיד שאני לא מאושר בשלמות, הדבר הזה יגרום לי להרגיש רע, אז אני לא רוצה להרגיש רע, אז אני אשקר ואגיד שאני מאושר, אני אגיד שאני שמח בחלקי. שמח בחלקי, הכל לטובה, בלה בלה בלה, אבל אם תביא לי עוד, אני יותר שמח. רגע, אז אתה לא שמח בחלקך, אם אתה כל כך שמח בחלקך, איך זה יכול להיות שהם הביאו לך עוד את עתי יותר שמח? הרי שמח בחלקך, זאת אומרת שאתה לא מרגיש שום חיסרון, אז אם אתה לא מרגיש שום חיסרון, איך יכול להיות שהם יביאו לך עוד, אתה תרגיש הנאה? הרי הנאה אפשר להרגיש רק כשחסר לך משהו, ואם אתה שמח בחלקך, איך אתה יכול ליהנות יותר כשמביאים לך יותר? ובעצם העניין הוא די פשוט, אנשים מרגישים רע כי הם לא רוצים להרגיש טוב, ולא רוצים להרגיש טוב, זה בא לידי ביטוי בכך שהם מפחדים להודות על האמת שהם מרגישים רע. כי כל אחד ואחד בעולם מרגיש רע, ומי שרוצה להרגיש טוב בשלמות צריך לרצות להרגיש טוב בשלמות, ולרצות להרגיש טוב בשלמות פירושו שבן אדם אומר אני מרגיש רע ואני רוצה להרגיש טוב. אני מרגיש רע באחוז, אני מרגיש רע ב-20%, ב-30%, ב-50%, ואני רוצה לפתור את זה. אבל אם האדם משקר, אדם אומר לא, אני מרגיש טוב, אני מרגיש טוב, אם הוא מדחיק ואת זה שהוא מרגיש רע, אם הוא מסתיר את זה שהוא מרגיש רע, אם הוא מנסה לשקר את עצמו ואומר לעצמו לא, אני מרגיש טוב, למרות שהוא באמת בתוך תוכו מרגיש רע, מה ההוכחה? אמרנו, כי הוא תמיד רוצה להרגיש יותר טוב. עצם זה שקיימת אפשרות שתרגיש יותר טוב, זה סימן שכרגע אתה לא מרגיש מספיק טוב. וברגע שהאדם משקר בגלל שהוא מסכן, הוא מפחד, הוא אומר, ואם אני אגיד שאני מרגיש לא טוב, אולי אני סיבול יותר, אבל ברגע שהוא משקר ועל דבר שהוא מרגיש לא טוב הוא אומר אני מרגיש כן טוב, הדבר הזה תוקע אותו. כי אם אתה על דבר רע אתה אומר שהוא טוב, עכשיו אם היית אומר שהוא טוב בשלמות לא היה פה שום בעיה, כאילו אם באמת היית אומר שזה טוב אז לא היה בעיה. הבעיה היא שזה רע, אתה לא מרוצה מזה ואתה משקר, אתה אומר לא, הדבר הזה טוב, אני שמח בחלקי, הכל לטובה, אני אופטימי, כל מיני סיסמות יפות או יפות או דמיונות כאלה ואחרים, ואז הדבר הזה גורם לכך שאתה לא רוצה להרגיש יותר טוב. כי אם אתה משקר ואומר שזה טוב על דבר שהוא רע, אז אתה לא באמת רוצה להפוך אותו לטוב. עכשיו איפה הבעיה? כי בתוך תוכך אתה כן רוצה להפוך אותו לטוב, אבל אתה לא כל כולך רוצה להפוך אותו לטוב. כי אם בתוך תוכך אתה לא מרוצה במצב ואתה רוצה להפוך אותו לטוב, אבל כלפי חוץ אתה אומר הכל טוב לי, הכל טוב לי, הכל טוב לי, אז אתה בעצם משקר את עצמך. ובגלל שאתה משקר את עצמך אתה לא באמת רוצה להרגיש טוב, ולכן אתה לא מצליח להרגיש טוב. ומה שנסכם ונגיד מאוד פשוט, מי שרוצה להרגיש טוב, שלב א', תרצה להרגיש טוב. אם לא תרצה להרגיש טוב, איך תרגיש טוב? קודם כל תרצה להרגיש טוב. מה זה אומר בפועל? מה אתה צריך לעשות? שלב א', תפסיק לשקר. כשאתה מרגיש רע, תגיד את האמת, אני מרגיש רע. כי אם תגיד שאתה מרגיש רע, הדבר הזה יגרום לך לרצות לשנות את המציאות, יגרום לך לרצות להרגיש יותר טוב, ואז אולי תרגיש יותר טוב. אבל אם כשאתה מרגיש רע, אתה אומר אתה מרגיש טוב, אתה אומר לעצמך, לא, אני מרגיש טוב, אני שמח בחלקי, הדבר הזה בעצם מונע ממך לרצות לשנות את המצב. ואם אתה לא רוצה לשנות את המצב, אז למה שהמצב ישתנה? ובשורה התחתונה, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו עד הסוף. אם טוב לך, תגיד טוב לך, אם רע לך, תגיד רע לך, ואל תפחד להודות על האמת, לא יקרה לך שום דבר. למות בכל מקרה תמות בסוף, ורע בכל מקרה רע לך. מקסימום יהיה לך קצת יותר רע, אבל לא קרה שום דבר. תודה על האמת, כשטוב לך תגיד טוב לך, כשרע לך תגיד רע לך. ואם תהיה אמיתי, וגם כשרע לך תגיד רע לי, ותרצה לשנות את זה, באמת תרצה לשנות את זה, אז תרגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם יום אמיתי שהאדם מודע לרצונות שלו, ועל ידי זה האדם מגיע לאושר אמיתי שנובע מכך שאדם אמיתי עם עצמו.